בעוד בתי המלון בתל אביב משריינים חדרים עבור הכתבים הזרים הצפויים לנחות פה במידה ותפרוץ מלחמה, מתנגדי המלחמה מאחדים שורות. בשבוע שעבר נפגשו ארגונים ופעילים במטרה לגבש תוכנית התנגדות משותפת לתקיפה באיראן. והשאלה היא מה המטרה שלנו? תשובה אחת יכולה להיות לעצור את המלחמה, והתשובה השנייה יכולה להראות מה הדבר הצודק והנכון לעשות המוסרי, לעשות במי הם הכוחות הצודקים והמוסרי. אני חושב שלעצור את המלחמה זה יותר חשוב בשלב הזה. בזכות זה שידחו בכמה חודשים, הולכים להביא אליהם איזושהי מלחמה שאנחנו לא יכולים להעריך בכלל מה היו התוצאות שלנו. בשבועות האחרונים קיימו הפעילות והפעילים הפגנות נגד המתקפה באיראן במקומות שונים בארץ, בקריה ומול בית שר הביטחון בתל אביב, בחיפה ובירושלים. לצד המחאה המאורגנת תצאות גם הפגנות ביוזמה פרטית של אזרחים מודאגים. כך לדוגמה התקמה בשבת האחרונה הפגנה בכיכר פריז בירושלים שארגנה אליפלת, אזרחית מודאגת, שנמאס לה לשבת בבית ולפחד. התלפיות לטהרן, לא למזרח תיכון מגורן. התקיפה הזאת לא משרתת שום דבר מאשר את התאווה להרפתקות צבאיות של בנימין נתניהו ואהוד ברק. אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל לעמוד מול ההיסטוריה שתשפוט את כולנו ולהגיד הידיים שלנו לא שפכו את הדם הזה. מדי ערב מתקיימות הפגנות נגד תקיפה באיראן. כל הפרטים בפייסבוק.